ما كانش تشد على رجليها او شيء، صارت توقف على الوكر بدون مساعدة يعني. שלום וברכה, היום יום שלישי, אני מאוד מאוד מתרגש שהם הגיעו לכאן לטיפול מאזור חברון. התחלתי להשפיע על כל המערכת העצבית, על כל המנגנון, והיום הוא בא ואומר שהמצב משתפר מאוד והיא כבר עומדת על הרגליים ויש כבר טונוסים וראינו שהיא כבר מתחילה להזיז את הרגליים. מבחינתי זה כיף והרגשה מאוד מאוד טובה, אלחמדוללה אני אומר. אבל מה נג'י, אני כן מרדיך مش غير غاد يعني ما كانش تشد على رجليها او شيء اخذت يعني هاي ثالث جلسه الحمد لله يعني مع العلاج عنده هون استفادت صارت تشد على رجليها صارت توقف على الوكر بدون مساعده يعني تجيب الوكر توقف عليه ورجليها صارت تشد عليهم تحسنت شوي يعني في تحسن بس الحمد لله ان شاء الله كمان شوي شوي مع العلاج وكمان جلسات ما هي هيئة الحمد لله أمورها كويسة وبشد على رجليها ومهتم فيها يعني مهتم كتير كتير حالة ليان. תודה רבה, סיפור יפה ואני מבקש ממנו גם את האישור להשתמש בחומר המצולם למקומות שאני אצטרך, בסדר? אין בעיה. עכשיו אתה הבאת אותם, אתה קרוב משפחה, אני רוצה שתגיד איך אתה רואה אותה ביחס למה שהיא? באמת ראיתי אותה שהיא הרגישה יותר טוב, הרבה יותר טוב ממה שבאנו מהרגע שהגענו לפה. זה הפעם השלישי שאנחנו כבר פה, היא יכולה לעמוד על הרגליים, היא לא הייתה יכולה בכלל לעמוד על הרגליים, היא עכשיו יכולה לעמוד על הרגליים בלי שום עזרה, בלי כלום, ואני מקווה בעזרת השם שהיא תצליח להיות, תלך ברגליים. אמן, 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 הסיפור יפה. ותודה רבה לאדון אורן, שהוא עזר לה מההתחלה, והייתה לו חשובה מאוד, הוא כל פעם רואה אותה, הוא מנסה, הוא עושה כל מה שהוא יכול, שהיא תרגיש יותר. אמן. תודה רבה לאדון. הסיפור יפה, ואני מבקש גם ממך את האישור שתהיה להשתמש בצילום. אין בעיה? אין בעיה.